רפי, אתה מרוצה מגזר הדין? לא קשור למרוצה. גלי! המלחמה הזאת, מכיוון שזו מלחמה צודקת ביותר, יש אנשים בתוך הממסד שהם אנשים מושחתים, כולל שופטים מושחתים שמעורבים בתוך הפרשה הזאת. השופטת ורדה סמט מבית הדין לעבודה היא שופטת מושחתת, מנחם מזרחי, השופט מראשון לציון, הסגן של רות דוד, מעורב בכל תעשיית הפשע הזאת. אנשים ברשות המיסים במחלקת החקירות, במיוחד רפי אמיל, מנהל מחלקת החקירות, אדם מושחת לחלוטין, תן לסיים. בכל תעשיית הפשע הזאת מעורבים טייקונים, ארגוני פשיעה, שוטרים מושחתים, פרקליטים מושחתים, שופטים מושחתים, אנשי רשות המיסים, מפיוזו ונציבות שירות המדינה. רגע, אני נלחמתי בהם 14 שנה, 24/7, מי עוד שעה נלחם בהם 25/7, אני נלחם בהם מלחמת עולם בשביל הציבור. תגיד לי רגע, השופט אמר להב 433 יבדקו את התלונות שלך. אני מתפלא עליך, יש לי פה מסמך בכיס ממאי 15, שקיבלתי אותו מלהב 433, שכוח משימה מיוחד הוקם בלהב 433 לחקור את כל תעשיית הפשע ברשות המיסים שתקרא רות דוד. עד היום, אחד מהחברים שלי, ואנחנו 15 קצינים מרשות המיסים שחתכנו את הפה, אפילו אחד לא זומן. שנה וחצי עברה, אז תגיד לי אם רוני ריטמן, שעסוק בכל מיני עניינים, עושה תפקידו נאמנה. כל הקטע שאני נמצא פה, זה מכיוון שפתחתי את הפה על שחיתות שלטונית, שקשורה לתעשיית פשע של 50 מיליארד שקל בשנה שנגנבים פה כל שנה מהציבור, בגלל שלא עושים תיקים לטייקונים ולארגוני פשיעה שמחוברים לאנשים מושחתים מרשות המיסים. זה מגיע עד למעלה בפוליטיקה מהמפלגה הקיימת נכון להיום. ותבדקו את עצמכם בתקשורת, איך זה יכול להיות שתעשיית פשע כזאת גדולה לא נחקרת בכלל. יש קציני משטרה שרוצים לחקור, אף אחד במטה הארצי לא נותן להם אישור לחקור. נקודה סוף פסוק. מלחמת עולם איתם 25/7. בעצם מה שהוא אמר, זה שמונה קצין זה משהו נעז. אני אראה לך את המסמך. לא, זה המסמך אצלי. אני אתן לך אותו. זאת אומרת, הוא לא בא ואמר עכשיו לגבי הטענות שלך שזה... אתה צריך להבין דבר פשוט. הם לא סוגרים את התלונות האלה, מכיוון שהם יודעים שאני אערער על זה. אז מה הם עושים? שיעוי, מניאנה. לא היום, מחר, לא מחר, מחרתיים, ככה עובר 14 שנה. שום דבר מהתלונות הרסמיות ברשות המיסים, הווה אומר טייקונים, ארגוני פשיעה שעשו פה מה שהם רוצים, שוחד מיני ברשות המיסים, בן אדם ברשות המיסים ביצע עבירות מין ונחקרות, וחשיפת מקורות מודיעיניים שכתוצאה מזה נרצח מקור מודיעיני, שום דבר מתעשיית הפשע הזאת לא נחקר. למה? כי זה פרשייה של נפוטיזם, וחברות עם אנשים מושחתים מתוך רשות המיסים שמבצעים פשעים גם היום. על הדבר הזה אתה תערב? ברור, מה זאת אומרת? ברור. מכיוון שהיום זה יום ניצחון בשבילי, אתה צריך להבין דבר פשוט. מכל הטררם שתפרו לי בשנים האחרונות, הווה אומר, רצח בעולם התחתון. התמנתי מטען חבלה בביתו של סגן מנהל רשות המיסים, התמנתי במרכאות, או יריתי על מנחם מזרחי השופט, הכל עלילות שפלות. מדובר בתעשייה של פשע שרוצה להשתיק אותי, אף אחד לא יכול להשתיק אותי, יכולים לשים לי אזיקים ברגליים ובידיים, בפה אף אחד לא יכול לשים לי אזיקים, ולא מעניין אותי כלום. המחיר האישי שלי ממש לא חשוב, אני אלחם בהם בשביל הציבור, מלחמת עולם בשביל שני גופים, 14 החברים שלי בתוך רשות המיסים שסובלים עד היום, והציבור שמחזק ותומך במאבק שלי לכל אורך הדרך. בסדר? יהיו לי בריאים.